זה בהקלטה, פסי. אבא שלום דבי, המנכ"ל... לא יודע אם אתם רואים, אבל כולם רואים פה מסיבת סיום של חלק לפני 10 שנים. טוב. היה לי הודעות בפלאפון? שלחתי זה, SMS לבועז. אשלח לך אותי SMS. תגיד משהו. אבל תגיד לו כל הקו שהוא כאילו שמש ממשיכה להיות תגיד לך עם משהו. אחד מולה עם מים? כן. מה יש לך? להם כל פעם המרפסת, אני אגיע. מה התאריך הזה? 26 היא מופיע לי פה 27. לא, היום יום שישי, איזה יום אנחנו היום? אנחנו יום שישי, פורטו אסקולדינו. בוא נצא החוצה, נראה מה יש. תראה את הגרביים. הנה, אני מוריד, שנייה. שי. Welcome Dudu. גברת ריקה. הלו ג'וני. פנסוניק. איזה קבוצה רצינית. דבר, מה אתה בלחץ? נערוך את זה לקליפ שלפני החתונה, בוא. לצלם. מה, אני לא אביא מצלמת וידאו לכזה אירוע? כן, אבל זה יותר דיסקרטי כזה. אל תייחס אליי, אז דבר. מלחיץ. גם לא. הצלחתי לקבל ידיים באמת. אני הולך להופיע בסרט הזה. שמאלה נראה לי, לא? אז לא הגיוני שכל שנייה שמצלמים אותך, תעשו את הפרצוף הזה. צלם תוכו, בסדר.
צילמתי. וואי וואי. כן. כמה זמן תוכלו ללכת? Cause I don't think so in my head the same way you do. לא הולכים לים? לא, פנקק רצית, לא? פנקק, בוא נשאר לאכול פנקק. איפה כולם? לא קולטים פה את כולם. אין לי פה את השעון המדויק. מה השעה? תנו פה איזשהו... מדויק? דודו, השעון המדויק. השעה... 6:40. שעה שמחפש את היום. אנחנו בחופשה. הולכים לדוג. 6:40. שעה בבוקר. אוקיי. תוצאה ככה. זה סירה לתפוס מארי? הוא חייב ככה. וזה חכה לתפוס מארי? סקל אותם. מה זה חכה כמו שהייתי דאג על השומר? זה בוולטל, אתה מזכיר אותו ב2.5 שקל ליום. הבאת מסרטה, אז יופי. כן. באמת מה שאנחנו עושים בלב? כן?
מוכרת. תמיד לא, חוזר- היא לא מוכרת. היא תמיד חוזרת אליי איכשהו. אתה מבין? שומר לך עליה. טוב. אתה קולט פה מקצועיות, דודו? אתה רואה מקצועיות או שאתה רואה... לא, בסדר. אני מקווה שאני אוטוטו אדליק את המצלמה הנה ונצלם איזה דג חרב קופץ לנו כמה מטרים מהסירה. שער? לא אופטימי עם החכות האלה, צלם אותם שיראו. או שלא. נראה לי אנחנו הולכים להיתקע עם לב. לא, פוטו שמת לי אותו. יש לו איזה רץ? Y el otoño es mejor para vela. ¿Y carrada plástica hay? אלא, זה עוד פעם עשה לי תמונה. Carrada plástica. אבל זה Sí. כאילו תקוע. Ok. מה קורה, גילי? דבר אליי. תשים לי לב ים? כן, חבר'ה, כרגע נכנסים ללב ים, מחפש את הוולה. בעיקרון הולכים להביא אתון. אז הוולה לא יוצא כרגע, אבל אם רואים וולה, תוקפים אותו. שים עליו. הלאה. שים עליו. בא להתקדם בשיטריה. כן, גם לי. ראית? זה יופי, 2, לא? הנה. הנה. זה לא זום, עם האצבע למעלה. לא, קשה מאוד. הנה, בשמאלה. Vamos a avanzar un poquito más, ¿ok? Ya uno va listo, vamos a buscar más pájaros. שולם. שולם אלריאן. Donde hay pájaros hay atún. Sí, hay atún, tenemos que ver que salte. איזה זריחה. El atún salta. דודו, מה אתה רואה שם מאחורה? הוא טוען שהאתון סלטה, זאת אומרת שהוא קופץ. אתון סלטה, זה השם של אתונה. לא סלטה, האתון קופץ, עושה סלטות. עושה סלטות. אז הוא צריך פדיון חי? אנחנו נתקדם עוד טיפה ונחפש את לתת לו האתון. מקום לקפוץ. בדיוק. השמש יוצאת ואנחנו בסדר. הם כבר התעוררו אתונות לדעתך, דודו? התעוררו. אבל עדיין יש לנו את היתרון. כבר הערים שעה. איבדנו את היתרון. אנחנו צריכים לבוא לפני שהם קמים. שעה קודם הערים, אבל זה לא מספיק. לא, אבל הפתעת אותי. דודו, מה שראית זה הדולפין בסוף, לא? כן, זה כנראה דולפין. קלעתי. אני קולט אותו. לא עושה טוב לאתון. בוא'נה, יש פה מלא דולפינים. אל קפיטן? חשבתי לקפיטן. הנה, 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 הנה. ממש פה, מתחת. תסתכל פה שלט. הנה, הם באים אליך. איזה יום אתה? כן, כן, רגע. איפה? וואי, זה תפס יפה. כן.
נופלים עליהם. כן, אה? קטנים, הנה יש לך פה. אוי, תפסתי אותו, איזה יופי. לא, אני עם הווידאו. הנה, הוא קופץ שם. וואי, נתן סלטה. זהו למקומה. משתעשעים איתנו. מבריחים את התמונות, לא? מבריחים את התמונות. לא? תחתנו כל הזמן. Tiene la correa ahí. ¿Al atrás? La correa. מרגיש את המשיכה, דודו? ¿Es mesica? No, no me eches. ¿Se viene? Sí. ¿Se lo traes? Se afloja, enrédalo rápido. Porque si no se puede desenganchar, pues. לא רואה אותו, לא פתאום מה. מה, אתה מוכן עם המצלמה? אני עם הווידאו כבר מסריט. Amigo, ven. Voy a poner. La otra se puede. יש לו קרב שם. Un atún, ¿no? Creo. Si no es un delfín, es un atún. Cuidado con eso. Venga, vamos, tenemos que hacer un atún. הוא מוכן עם הפטיש? כן. Esperemos. Lo importante es que sea atún. מה, אתה מוכן עם המצלמה? כן. הנה הוא מגיע. Ya, amigo, siéntate. Es mejor sentado. No más cervezas para él, No, me rebalé. ¿La llena, no? Vamos, chef. Vamos. חזק, דודו. לא רציני? רציני, אה? קטן על דודו. עושה לו כמו בפנמה, דודו. ¿Qué familia me habla de plata? Claro, se los ven. דאנס. Dios mío, los agarró uno y se fue. ¿La comió? Sí, se lo llevó. יש פה איזה דולפין לידינו. כן. זה לא יהיה דולפין. Ese era grande, ¿eh? Grande. El que de este lado era grande. Porque tronó la línea.
גרנדה? גרנדה. וואי, וואי. No problema, si se va, se llega a la línea, déjalo. וואו, נלחם. תראה את הדולפינים פה, זה יופי. כמה יפה. אני מוכן דודין ומצלמה. בטח הם מסתלבטים רב הדולפינים למטה, על הטונה. לא, דופקים בביסי. מנוחה דודי? מה, זה נקרא שני? איך הוא מושך? וואי. אני מעייף אותו. Venga. כמו סגור. תעייף. Cuidado, que la línea no da curva. Siempre la línea tensa, Sí, ¿ah? porque si hace, se puede desenganchar. La línea no pega, ¿no? Puede rasparse. Ahí viene, ¿no? Cuidado, la línea no raspa el otro. אבל הוא קורא על אותו. Sí está enredando, ¿verdad? Todavía no se ve el Ya no maricón. puedo ver. maricón. Tranquilo, aquí viene. El chingón no se ve. Súbelo. Ahí está. הנה הוא, יא אלוהים, איזה Ese יופי. tuna. צלם. זוז? יא אלוהים. צלם. נשף. נצלם. רגע. איזה רגע. טונה, עכשיו יא איתכם. אלוהים. עכשיו איתכם. תרים אותו טיפה. למעלה, ריבה. עלייה. יא Se puede por la אלוהים. cola, ¿no? Si quieres, nomás no te vaya יואו, וואלה. נשף. יואו, איזה דג. איזה דג. סיימת? כן. בוא תצטלמו. הכל בוא, בסדר. שרל, בוא נפ... שתיים. שרל, Cuidado con el este. זה חד, לדך, לא? No יודע. יאללה, תפוס לנו פה. שייתן לו עוד איזה שתיים, אני אומר, לא? וואי, איזה דג. וואו. תרבץ. כנס לפריים, אלי. אתה נראה בול כמו אלקי עכשיו בימים הטובים שלו. לך צלם. הוא לא יזוז לי? לא, כבר זהו, גמר אותו. יש פה בורות. בסדר? עזוב. איזה חמוד. הוא קצת חי. כן? לא, נתן לו בראש. Subes, cuando bajas enredas y mueves la línea. חמור. Dame el guante, yo quiero subirlo. Ok. הלאה. הלאה, אלי. זה קשה. תן לו, אחי, תן לו. קשה? קשה, אחי. יואו, אני גם רוצה לתפוס לא? דקה. כן, את היד השנייה אני מרגיש. את הזאת, הכי קשה. חביבי, זה טונה. הראל, מצלמה בשלף. No vaya... מתי שזה כבר מתחיל לעלות, אתה עובר לפה, למה אני מוציא את הדג? אין שום בעיה. אנחנו שום מלווים בעיה. פה את אלעד. עד של עצת דולפין. זה קרב. אחד הקרבות הקשים. מה זה קרב קשה? אין לי אוויר. בדיוק מהשבצור, כן.
יש לך ילד, יש לך עוד. מה זה עוד? נכון. הלאה! הלאה. אני לא רואה את שרל עכשיו יושב ומגלגל. Recuerda mover la línea porque a la esquina también de este lado. זה ליניה. Así cambia. Lo que pasa es que debe recorrer todo. יש. We're back in action. לא יכול עכשיו. תצטרך לחכות עד שהברבוניה יוצאת. הילד מתחיל להרוויח. תאמר לו פה, רקע פה. יוני. יש משהו כבר? נראה לי חנה. Ahí viene, ya lo vi. Ya lo vi. Ahora sí, jálalo tú, tu trabajo, ahora sí. Súbelo. Ok, súbelo. Súbelo, me quedo con la caña, no la voy a... אני עומד לך בדרך? לא מעין. Agárralo, Pégate. תעשה תמונה! אוי, כמעט הורדנו אותו. מאין הוצאנו אותו? איזה יופי. יא אלוהים. תן לי. תזהר, הוא מתפרע. זהו? זה הברבוניה. יא אלוהים. תן לו איזה נוק על הראש. La línea, agárralo. זה מתחזרים מדי, אפשר לעצור פה, לא? Ay, amigo, cuidado con la caña, no la sueltes. למים לא, חזרה. אתה לקפוא לו. No, porque se sufre mucho. אל תיגע גם. שלא יזרקו לו למקום אחד. יש לנו פה 3 דגים אוי, עכשיו. דame la correa. Solito. Mira, amigo, para que sea más fácil, alza, לא, הם רחוקים בגלל זה. el tuyo viene, si afloja la línea, amigo, diles que si afloja la línea, lo pueden rápido. אם אתם משחררים, ממש, מה תגלגלו? מה אתם משחררים? Vamos, vamos rápido, porque están comiendo las 2 horas, vamos. כן. אני ברח, שרל. כן. ברח השרמוטה. אז תביא לי את הדבר הזה, למה? זה שלא יברח גם לך. אחי בראב, זכה. שרל קשה? קשה. Vamos, vamos, porque mira, la tuna está por aquí cerca, ¿eh? Vamos, sí, mira. Vamos. ahí está, llévalo. Venga. כיף אתה תוקע את זה? הוא משתחרר לי. Si él se va, no importa, ¿eh? Si importa, ¿cómo no importa? רגע, הוא עובר לי לשם. ¿El tuyo todavía está? וואלה? קח, שרל, רוצה את הכננת? ponlo, enganchale. Cuidado. יש צילומים פה? אחי, יש מצב שאתה מתפעל את המצלמה השנייה גם? כן. בו זמנית. בו זמנית לא, אבל... סימולטנית. אחי. זה היה פה פאק וצוק. היי ויאנה. שרל, איפה היה הדג שלך, שמקודם צילמתי? מה נגמר בסוף? נתתי את החכה לברק. נו, והילד הזה איבד את הדג. ברק, מה יש לך להגיד? אתה צילמת את הפדיחה של לא, אני באתי לתפוס מיקום אחר ואתה כבר... לא צילמת כלום מזה? צילמתי. אולי טוב שיקר. צילמתי, אבל שהייתם עוד בקטע של המשיכות, לא שזה נקרא. אז זה ההמשך, לא היה הפסק. אין... דודי פשוט לקח את החכה לדודו. השתלטות. דודו, אתה רואה אותו? לא. צריך להגיע. תן לי אוקיי ואני קופץ למים, דודו. איזה כבד הוא הופך להיות פה, דודו? בשלב הזה. וואי. זה אתון, אחי, הוא לא זה משחק. הבחור שיכין את הנמכות. Si él jala, no importa. תזיז את המנוע, יא חביבי. תראה איך הוא מושך. אתה בינתיים נותן לו אני זה.
הנה, אני כבר רואה את הקצה של החוט. נתת לו. נתת לו. זה לא... תרביץ. Uno, ya. Uno nomás. Ya. Bien, Quédame lo fresco. ¿Se puede meter aquí? ¿Dónde? ¿En la hielera? Sí, no, aquí. Abajo, sí, abajo. Abajo, de hecho son abajo para que estos que son... עוד לא מת. Ok, vámonos. איך הוא מפרחס. ברק. דודי חולה. ברק. רגע. תמונה. איזה זד. הלאה. עוד רמה, סניור. Otro más. Dos más. כל הכבוד, דודו. לא מס. כל הכבוד דודו. Siempre recuerda el dedo. Si es mejor que te sientas, es mucho mejor. Sentado es mejor. הבא שלך. הבא שלי, דודי. זה לא מעניין אותי כלום. זה יהיה באמת מכות נראה לי. עולה או לא עולה? Momento, momento. ¿Lo ves? ¿Lo ves? שרל, זה היה דג מספר? 3. יפה. Chávez, ¿dónde está lo antes? למה אני לא רואה? Dile que la línea no... אל תעשו איקסים, זה כל אחד שיקש כיוון. Son diferentes. סאונד דיפרנטי. ¿Sabes cómo peleamos? בסדר, דודו. וואו, דורדו גנדי, אה? Muy grande. וואי. שרל, תתחיל את המצב, אבל חד שרל, אסור לעשות דבר כזה. חכה הוא רגע. מאחוריך. אלי. Dale más línea al dorado, dale más línea. No le bajes la presión, no le bajes nada. סלם! איזה גודל. רגע, יאללה, חביבי, אני הרמתי אותו. רגע, אני לא מתפקס פה על שתי דברים. סלם! רגע, חכה רגע. איפה המצלמה? למי את המצלמה? הוא לא עומד בלחץ. רגע, דודו, לאן זרקת אותו? לא ראינו אותו. רבי, אני רוצה להצטלם. דודו, תביא אותו. Necesitas matarlo. דודו, Le va a hacer mucho daño. אה! תוציא את הדג. אני רוצה להצטלם איתו. Necesitas matarlo, amigo. ירדתי. Porque va a hacer mucho daño. ברק, מה הולך שם? סלם, שרל! סלם! Momento, amigo, tú tranquilo, aguanta. הלאה, אלי, תרים אותו. חייב לה, רק תעשה את הכפפה. אבל צריך להוריד את דלי. Dale más de eso, Julio, porque eso va a... רגע, אני פיקצ'ר. אני פיקצ'ר, תרים אותו, אלי. לא, מפה, דעתי. תן לו, תסביר לו. Vamos a matar esto primero. וואו, איזה דבר. איזה כאפה, גודל. יא. קדימה, לתמונה, אלי. חבר'ה, תשבו רגע. תצטלם עם שלי, מה אפשר לך? Necesito cambiarlo de este lado, cámbiate. בוא'נה, הוא ענק. אלי, מה יש לך להגיד למצלמה? אחד החברות החזקות. מה זה הדבר הזה? שקט. אס? תן לי. עם היד? דודו נדלק עליו. וואי. וואו, איזה גודל. איזה גודל. תהיו מוכנים. וואי. איזה גודל. אחד הוא גומר עליו. הוריד לי אותו, בסוף אני. נשאר משהו לתמונות. בטח, קודם כל קלמה לו. קלמה לו, דבר אליו. así, עמוד על ד'. ד'. coja esto. Agárralo, ד'. וואי, תמונות קשות אלה, לא לילדים. יא. Momento, הוא רוצה... amigo, necesito. Por favor.
כאילו רגע מוריד מישהו. מי רואה איזה מתן שר? איך אנשים שם בחוץ, לדעת. זה דוד משחק איתם. הוא עוד חי, אתה יודע שהוא עוד זז לי. מי זה? מה זה? Bonito color, ¿eh? Sí. Aquí sacamos mucho filete, ¿ah? מה זה? חבר'ה, פה אנחנו כבר מתעסקים עם בשר לבן, שזה לא בשר אדום כמו של האתון, אתם יכולים לראות שם בשקית, או שם בסרדים. זה הקריסטל של הדגים. זה. זה. זה הקוק. A esa no lo come la gente, hace sopa. מה הוא עושה מזה? מה הוא עושה מזה? זורק? ¿A dónde lo tiran? Al agua, pero ya para que se lo pongan más pues vamos a ver si todavía revive. להעביר קצת סוכר. זורק סוכר? הם למעלה? הם למעלה? לא קלטתי אותו. אתה, אליאב. אתה מאחורה שם כמו ספילברג? בזק שלנו בריבוע. זה נראה לי יותר טוב. אתה לא מדבר אבל. תדבר בוא. סלט, מהר. נראה לי הרבה שלא. אבל היה טעים. תסביר שאתם דאגתם את זה. הוא מת לקריין בו אז. דאגתם את זה. הוא אוכל, שלא ישמעו אותו. דגים חשובים, יש סיפור רציני. לא כמו לעצמם. אתה גם סלם, לא בול. זה אחד למצלמה. עשיתי רגע. לא קלטתי את זה בפוקוס. או, זו. מה שעכשיו צחי? בוקר טוב צחי. בוקר טוב.
יוצאים ליום דייג, נאמבר 2. לא יודע מה התרגשתם שיכולים לצאת כנס על הספירה. נראה לך אתה מרים דייג בסדר נראה של... לא, כל הדרך הוא מעיר לך שתשבו בצדדים, כי הסירה מתחילה להשתגע. ¿A qué hora viene, le digo? יאללה, good luck. זאת המצלמה בשליף. אבל הבעיה היא שהוא שוכב למטה. מה? הנה, ראיתי שם את זה. הנה, עוד אחד. יש שם, כן, יש שם איזה משהו. הנה, קופצים, נראה, תסתכל. יאללה, ליד הספירה, זה לא עדיין זה קופצים. בואו נורא את זה הספירה. הנה, גם פה יש... דמי וואנטה. אתה מרגיש את המשיכה, ירן? לא, מה זה שם משתולל? כן. מרגיש את עכשיו. הנה, מה זה שם משתולל? רגע, איך אני שם אותו? שים את זה בכיף. אתה מצלם בוס? הנה הוא בא. עכשיו אני מתחיל, רגע. רגע. יאללה, תן לי רגע לצלם אותו. אני לא יודע מה, הוא כותב פה משהו בספרדית. לא, שאין תמונות, כי אני פירקתי אותם, זה בסדר. שים את זה על המצב האמצעי. על המצב השמאלי נראה לי. אבל לא עכשיו, שנוציא את הדגים. אתה מושך, אתה מושך? איזה יופי, אני תופס אותם בווידאו, את הדולפינים. לא. יריב, אתה מושך? איזה יופי יש פה מתקן, וואי, איזה קפיצות אני תופס אותם. הנה הוא מגיע. רגע, הלו, ספרות. רגע, תחזיק את המצלמת וידאו, אני רוצה להוציא לו את הדג עם הכפפה. רגע, אבל אני לא יכול לשתף. צחי, בוא. צחי, קח את זה. מצלמת וידאו תביא. לא, הנה. וואנטה. לא, עזוב. עזוב, אל תשים את האצבע, אתה תסרט. עזבתי. משיכה יש לך? איפה יש כפפה? אני יוצר את ההקלטה. אוקיי, ארטון. יא בלאגן. הנה זה יוצא. תן לי עמדה לצלם. אתה מצלם? זה עומד. תן לי רגע. בוא לפה. יואו. בוא לפה שנייה רגע. תן לי רגע. הוא עוד מפרפר. דודו, מה הוא אומר לי? להמשיך? תתחיל להמשיך, כן. תזהר על הראש, תעבור קצת. תזרוק אותו שמה. דודו, תזהר על הראש. תנו לו מקום. פון נטו. כן, אני אעשה את זה עכשיו. אבל תמשוך, אתה תמיד תעשה ככה. בוא נתון נקי. הלאה. יאללה, הנה. עוד אחד! הרלי, איך תעשה איתו תמונה? תרים אותו ככה. הרלי, איך תעשה תמונה? תפוס אותו. דלה, que lo agarre para una foto. תמות. זה רג. לא, מצד שני, אבל תחזיק אותו. לא רואים אותך. תרים אותו קצת, רגע, חכה, תרים, תחייך. יופי. Dale. Ya, suelta.
בועז נכנס לביזנס. יאללה. בום אני רוצה שזה דורדו, בועז. כשאתה מושך עם שתי ידיים יהיה לך יותר קל. ככה, כן, איווה. רגע. לקחת לפה תמונה, פרטת? No todos de un lado, Dudu. לא, כולם בצד אחד. Un lado. חלקו את הצדדים. צחי. אני צריך לראות בצד הזה, אתם בצד השני. עם שתי ידיים, בועז, אני אומר לך, אם זה קשה לך, תשאיר את זה אחורה, כאילו, אתה מכיר. Este tiene el dedo. Tiene el set. כן? לא, לא. בועז, אני בתמונות, אל תדאג. הלאה, בועז, אתה יכול עליו. יאללה, בועז. שולחים מעט שמאל, חזק! לא יותר מדי חזק, יפה, יפה, אתה מתקדם, אתה מתקדם. אוטוטו, אוטוטו. תרים את זה ותמשוך, עוד פעם. פה כבר, הוא פה. עוד 2 כאלה והעלית אותו. תן לי מלמעלה, יאללה. קח, תרים. הוא מצלם עדיין. Despacio, despacio, recuerda, despacio. חייב למשוך אותה. Despacio, Dudu, para que no se le vaya. לאט לאט, לאט לאט, בועז, לא למשוך יותר מדי. לאט, כאילו, בקצב כזה. בקצב. Okay. Now. תרד. Okay. תעלה. למשוך. Despacio. כולם עם בועז. Las puertas así. La línea. זה לפה יאיר. חייב להרגיש שם עוד משיכה. איזה כיף זה, בועז? כן. משיכה. איזה כן זה היה. משיכה. הנה הוא מוכן עם המקל. הנה הוא בא. הנה הוא בא. אפשר? ¿Qué pasa? ¿Todo bien? נראה לי עוד טונה. וואלה, מרמיר גדול לפתע. איזה מרמיר, מרמיר. הוא נראה גדול המרמיר. רגע, בוא, תכף נראה את הצל שלו פה. גם מלחמות פה. קצת אטרף על הסיפון. יחודה גדול. Ayer, amigo. תביא פירמידה לבנה, זה לא... עדיין עם השמש, התמונות לא יוצאות טוב. כן, חילול השמש. יאללה, אחרון. צריך להרגיש שזה הסוף נראה. הנה, עוד בועז. ישבת באוטו? עדיין עדיין, אני רואה את זה. תראה חש. תראה חש. וואו, איזה מלחמה. הוא לא רואה אותך ממטר. דג. זה יותר גדול ממה שאתה. הופה. בועז, הנה, פה למטה. וואו, גדול אחי. וואו. יואו. מה זה דולפין? או. הופה. תן לו. תן לה. זה דג? זה על הבא, בוא תצטלם איתו. כן, זה בוא, זה 15 קילו. תצלם איתו בוס. רגע. הוא עם החכה, אל תדאג. שימות קודם, מה זה נצטרך? לא, בזנב, פסו בזנב. ככה. תעשו תמונה עניין עם צלם אותך, תביאו לפה. Veo por la sangre. והנה הטונה של בועז. עוד אחד, בוא אתה צריך ללכת אחורה, רגע. Ok. או, תראה, עוד קצת, זהו. רגע, המלאכת הסירה. הלאה. אני רוצה גם אחד. רגע בועז, רגע. Un momento, una más. יפה. תן גם, una más, amigo, una más. תן לפה איזה אחד, עם הדג של בועז. או לא. Permítame nomás que. ¿Qué pasa? Que הוא קטן, הוא מספר אותו. trae dos aquí. קטן. שיראה לפה למצלמה רק. אני אצא לי על הקאמרה. Momento, permítame. Pero è un bel pedazo. למה? זה מנף ענן לבן אדם. está, זה bonito. פירמידה. לא, יש לו פירמידה. Foto para aquí con el amigo.
דליה, פוטו, אגרלו. תעמוד על ידו. איזה דג זה? בוניטו. ברק, תעמוד ככה רגע, תזוז טיפה. ¿Está bien? Sí, ¿Lo vamos a dejar ir? sí, se va para el agua. Sí, suerte, amigo. תרים אותו לכיוון הפרצוף שלך ברק. זהו, אתה בתמונה עם הדג ואיתו. ועם המצלמה שלי אף אחד לא נותן? אני נותן לך את הנגטיב מפה, גם ככה. איפה המצלמה שלך? איפה המצלמה? חכה רגע, איפה המצלמה של ברק? Back to the water? חזרה למים? Sí, nomás otra vez. ומה? תגדל. איך קוראים לדג הזה, דודו? בוניטו. איזה קרנדה דה מרלין. De Marlin, sí. יש לי תמונה אחת, עושה זה הפתרון של המרלין הגדול. לא, למה לא אוכלים אותו? קטן. נותנים להם מקלוע. לא שהוא קטן, הוא לא טעים גם, זה בשר אדום. ממו? וואו. וענק. יש פה יצורים, זה לא... בוא ניסע אליו, דודו, תגיד לו, אני אצלם את אבל אין מצב, אתה מתקרב עם הסירה עם הרעש, הם נכנסים יותר לעומק, הם לא יצאו. אז בוא נעמוד פה שעתיים. כן. איזה גדלים? בים יש הכל. ארליך, אתה אוכל לוויתן? בטח. עוד לא טעמתי, אבל אני טועם הכל. טעים ממשיך, לא טעים לא ממשיך. אני טועם הכל. באמת, יעני. אתה יודע, גם בתאילנד יש דברים טעימים, יש דברים פחות. Tranquilo. כל הכבוד, יונתן. על הכיריים, עכשיו הוא מוחא בבית למעלה.